כרגיל אתה עסוק בלשכתב את ההיסטוריה במקום למנוע את האסון הבא. בלי בושה הגשת מסמך סלקטיבי של טיעונים משוכתבים כדי למחוק את חלקך באסון. כדי להפיל אותו על הדרג המקצועי בלבד ועל הציבור שדורש ברוב חוצפתו לחיות בדמוקרטיה. זאת בזמן שחמאס משתקם וקטר וטורקיה נכנסים לרצועה, ומילה לא נאמרת כאן. זה עליך נתניהו, כולנו מושכים בדש מעילך בזמן שאתה מוכר אותנו בלי רחמים. הכישלון המוחלט הוא עליך. תגיד נתניהו, אין לך כל אחריות? שום קשר לאסון? לא היה אפילו דבר אחד שאתה חושב שיכולת לעשות אחרת? לא היית מוותר על מזוודה אחת של דולרים לחמאס? על משאית אחת של בטון לבניית מנהרות? אתה לא מתחרט ולו במעט שנמנעת 6 פעמים לחסל את ראשי החמאס? לא מתחרט קצת שראית במימון ארגון טרור אסטרטגיה? שראיתם בחמאס נכס? שנרדמת כשהם התאמנו על הגדר וכששמו אוהלים בגבול הצפון? אין לך כל חרטה? אתה עדיין ישן עם מצפון נקי? כל כך הרבה שאלות. את התשובות אליהן נוכל לקבל רק בוועדת חקירה ממלכתית. שתקום ותקום. אבל עוד לפני כן ניתן לקבוע בבירור שאין בך נתניהו כל מידת מנהיגות. אדם נטול אחריות ומוסר שמשקר כמו שהוא נושם, לעולם לא יוכל להיחשב כמנהיג. אתה אומנם מניפולטור שאין כמותו, מהנדס תודעה מספר 1, פרזנטור מחונן, אבל מנהיג? אתה הדבר הכי הופכי לזה. חקיין חיוור שרואים לו. מגיעה לנו מנהיגות אמיתית של אמת, חמלה ואחריות אישית. נביא את היום, נשקם ונרפא. ואני רוצה לומר לכם, 3 שנים שאתם מביאים לנו תקציב אחר תקציב ללא מנועי צמיחה. מה לא עבר העם הזה? הפיכה משטרית, אסון בקנה מידה תנכי, מלחמה ארוכה, מלחמה עם איראן, הכל עבר העם הזה, אבל אתם עם יד קפוצה חילקתם רק למקורבים, רק להשתמטות, רק למשתמטים. בזזתם על חשבון מי? על האדם העובד והמשרת? אני רוצה לומר לכם, אנשים לא גומרים את החודש. לא גומרים את החודש, לא תנדסו את זה. אנשים מתביישים להיכנס לסופר. לא יכולים לברור כבר בין מחיר גבוה למחיר גבוה אחר. מה עושה שר הכלכלה? הסל עלק של המדינה כדי לחלק 50 מיליון שקלים מכספי הציבור לרמי לוי. מה עושה סמוטריץ'? מחרטט. נלחם ברפתנים במקום במונופולים. חזק על קו התפר, נכון? חזק על הרפתנים שמחזיקים את הגבולות, אבל במונופולים, במי שבאמת עושקים אותנו, בהם הוא לא מתעסק. תקציב של ביזה, תקציב של בושה.